שמעו אותי, מה לעשות? תעמדי פה ולא ישמעו אותי. רישתתי את הירקון ליד קולנוע פריז. איש אחד עם זקן מכוון את התנועה, מוכר אושר ב-100 שקל והאבות שלי גמרות בקצה של מחט. ואין שום דבר מתוק, אין שום דבר מתוק, אין שום דבר מתוק בסוף הדרך להנקמה. מתוק! מתוק! כדור הבאולינג שלי, צורה מבוא ומוצאת, ואני אעבור לבטח, אני הזוכר, אני כמת. אעמוד על שנתך בפתח ובאפס כפות אכונן, וכאש וחנית אגונן, ובטרם אובדן אמצך למועד, אני הזוכר, אני העד. יום יום אתפלל שתכלי כמונר, שאליי תרדופי בחרב, ויום יום בעדך על פתחים החזר, למען תחי עוד ערב פת לך תביא אחרונה, בשם לך נקרא ראשונה. החמת אגיע אל פיך שחרב, אני הדואג, אני השב, כי אני ראשי אחי את אחי, ואבות אסותך אהבה כמיים. אהבה לא סולחת, נוכרית לאחי, גלויה קשות בצהריים. ועד את האלוהים השביעי, כי עוני מצרה תשאבי.
ובהגיעת נפש תרים מכל אליי האחרון, האחרון לכל תאיר מצורה מבור מצאת ואני אעבור לבטח בעדך, בעדך המרמת שבעתיים עמוד בפתח וכאש וחנית החמם וכוח לא איש בחלקנו בטרם אוכנן וחביך כמנה